בבוקר נשכים מוקדם, מוקדם נצא אל הבירה, במרגלות על הצופים נמלא לנו עוד מימייה. חם היום, חם היום גם בקו 32 בשוק מחנה יהודה, אולי נמצא זוג נעליים. במשך היום אחר סיור כאן בגבעה, נעצור לקפה רגע, לא נתעכר, הנסיעה עוד ארוכה. בית ליד הצומת בדרכנו חזרה, אספר לך על ההר ההוא ועל כל מה שקרה. או ידידי התאייה, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. או ידידי התאייה, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. בעיר נמל שבדרום נוכל לשחות, אולי נוכל לשחות. או ידידי התייר עתידן, יש עוד כל כך הרבה לראות. חם היום, חם היום גם במושבים של קו חמש, נכון כל נוף עוצר, כל נשימה צריך זמן להתאושש. בתחנה המרכזית עוד צילום עם עוד חיילת, כמו אז בפאב של מייק שבאמצע הטיילת. היי היי אין, לא היה קפה, אפרופו קפה טעים, מחר נצפין אל מסעדה בעוד מקום מקסים. או ידידי התאייה, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. או ידידי התייר, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. אנו חיים כאן בין תקווה ובין צער ויגון, אז אל תופתע אם תרגיש תחושת חנק בגרון, כשתראה אותי מדליק את כל נרות הזיכרון. הרי בכל מקום בו טיילנו הרע אסון ועוד אסון ועוד אסון ועוד אסון. או ידידי התייר, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. או ידידי התייר, יש עוד כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות. כל כך הרבה לראות כאן, כל כך הרבה לראות.